ערב טוב, שמי דוקטור משה השינג, אני רופא ריאות בבית חולים בילנסון, והיום אני אציג את מרפאת סיסטיק פיברוזיס למבוגרים, שקמנו לאחרונה בבית חולים בילנסון. כמו שאולי אתם יודעים, סיסטיק פיברוזיס בשנת 2021, שנחשב בעבר למחלות ילדים קטלנית, עבר שינוי פרדיגמה בשנים האחרונות. טיפולים חדשים, בדיקות גנטיות רחבות, ותרופות פורצות דרך שתכף נדבר עליהן, יעלו באופן משמעותי את הגיל החציוני של קבוצת החולים. כיום, הרוב מכריע של חולי CF חיים מעל ומעבר לגיל התבגרות, ורבים חיים מעבר לגיל 50 ואפילו הרבה יותר. כמו שרואים בגרף, מאז שנות ה-80 יש שיפור מתמיד בתוחלת חיים שרק הולך גודל משנה לשנה. ולכן הדמוגרפיה בסיסטיק פיברוזיס השתנתה, בעוד שבשנת 1989 הרוב המכריע של חולי CF היו ילדים, כיום בארצות הברית מעל 55% מהחולים הם מבוגרים. הדבר נכון גם באירופה וכמעט בכל מקום אחר בעולם המערבי. כך למשל בארץ, שהיום כ-63% של חולי CF מבוגרים, מספר שרק צפוי לגדל בשנים הקרובות. וזה בא לידי ביטוי בין היתר בגיל הממוצע של מטופלי CF בארץ, שהיום עומד על גיל 25. חמש שנים מעל הממוצע באירופה. אוקיי. טוב, השינוי הכי משמעותי בטיפול ל-CF שגרם לעלייה בתוחלת חיים הינו גילוי לפני כעשור בתרופות הנקראות מודולטורים. עד אז, הטיפול ב-CF, כמו שאתם יודעים, התמקד בשיפור בתסמינים ובטיפול בזיהומים. סוג התרופות החדש הוא מהפכני בכך שמטפל... אוקיי, תודה. סוג התרופות החדש הוא מהפכני בכך שהוא מטפל בתוצאה של מוטציה הגנטית. במשפט אחד, לחולה עם CF יש מוטציה גנטית שאינו מאפשרת ייצור תקין של חלבון קריטי בגוף, ומודולטורים יכולים במקרים רבים לתקן את החלבונים הללו כדי להפוך אותם לתפקודים. ולכן, מאז גילוי התרופות המודולטורים, תוחלת חיים בחולי CF החלה לעלות מדי שנה בקצב מהיר, שרק משתפר משנה לשנה. פריצת דרך האחרונה היא תרופה המודולטור שכולם מכירים בשם טריקפטה, שהוכנס השנה לסל, שהיא בעצם שילוב של שלוש תרופות, שביחד מתקנות את החלבון פגום וגורמות לשיפור משמעותי ב-FV1, בממוצע כ-15%, וגם לירידה משמעותית במספר החמרות ובעוצמותן. בנוסף לתוצאות המרשימות של התרופה, יש בו שימוש הרבה יותר רחב עם טריקפטה מהמודולטורים הקודמים, וזה בגלל מספר מוטציות בהן היא מטפלת. היא מטפלת בשלוש מארבע מוטציות הנפוצות ביותר בעולם, ביניהם המוטציה ידוע F508 דלטה, שזה המוטציה הכי נפוצה בעולם. אבל צריך כמובן לציין שהתרופה אינו מתאים לכל מטופל. Okay, אז המוטציה פה בארץ זה ספציפי F508 הרבה פחות נפוצה, ובין המדינות באירופה, האחוז של חולי CF עם המוטציה בארץ היא בין הנמוכים, כמו שאתם רואים בגרף. אבל למרות שאין מחקרים קליניים לטיפול בטריקפטה ומטופלים עם מוטציות אחרות, ה-FDA בארצות הברית אפשר לחברת ורטקס לבדוק את התרופה במעבדה על מוטציות נוספות. ועל סמך המחקר, החברה גילתה שהתרופה אפקטיבית לכ-170 מוטציות שונות בגן. ולכן התרופה מתאימה לחלק לא קטן של מטופלי CF בארץ, כולל שניים משלוש המוטציות השכיחות בארץ. וזה מרחיב משמעותית את האוכלוסייה של חולי CF היכולים ליהנות מהטיפול,
ומהמטופלים שנמצאים אצלנו, מעל 50% מתאימים לתרופות מודולטור. אחרי שהבנו שעולם של ה-CF הופך להיות עולם של מבוגרים, אז ברור לכולנו למה יש צורך לטפל במטופלים האלו במרפאה למבוגרים. אכן, יש ניסיון רב של רופאי ריאות ילדים עם CF, אבל החולים בגילים מבוגרים סובלים ממחלות שלא מוכרות כל כך לרופאי ילדים, כולל אי ספיקת כליות, אי ספיקת לב, אוסטיופורוסיס, מחלות של מערכת העיכול, פוריות והריון וכן הלאה. למשל, עקב הצלחה של התרופות החדשות, היכולת לנשים עם CF להיכנס להריון בבטיחות עלתה משמעותית, כמו שאנחנו רואים בגרף, וזה שכמובן מצריך טיפול בבית חולים מבוגרים על ידי צוות עם ניסיון בהריונות. אז לאור כל הנתונים שהצגנו עד כה, התחלנו בשיתוף פעולה עם בית חולים שניידר להקים מרפאה לחולי CF מבוגרים בבילינסון. התהליך ערך מעל חצי שנה של הכנות ועבודה משותפת עם הצוות הרב מקצועי של בית חולים שניידר, וכלל היכרות מקדימה עם כל תיק חולה לפני עברה, פגישת עם המטופל יחד עם רופאי שניידר, וביקור היכרות במרפאת מבוגרים בבילינסון, הכל במטרה לייצר מעבר חלק ונעים לכל מטופל. כמו שידוע, CF היא מחלה רב-מערכתית, ולכן אי אפשר לתת טיפול הולם למטופל רק על ידי רופא ריאות ואחות, וההנחיות הבינלאומיות קובעות שיש צורך בצוות רב-תחומי לטיפולים בחולי CF, כולל פיזיותרפיסטים, דיאטנים, עובדת סוציאלית וכדומה. ולכן במרפאה שלנו בית חולים בילינסון, המטופל נמצא במרכז תוכנית הטיפול, וצוות רב-תחומי מאפשר טיפול ממוקד לצרכים של כל מטופל. הצוות רב-תחומי מתאים תוכנית מיוחדת בצרכים המשתנים של המטופלים מבוגרים. זה הצוות שלנו לחולי CF מבוגרים היום, כולל רופאי ריאות ואחות, רופאים בתחומים תומכים, כולל אנדוקרינולוגיה, אף אוזן וגרון, גסטרואנטרולוגיה, פוריות, וצוות רב פארה-רפואי, כולל פיזיותרפיה, תזונה, עובדת סוציאלית, פסיכולוגיה. כספקי שירותי בריאות למבוגרים, המוטו של המרפאה בבילינסון הוא העצמת המטופל. אנו מאמינים שהמטופלים בוגרים זכאים לכבוד ולאוטונומיה בקבלת ההחלטות ובטיפול הרפואי שלהם. כמבוגרים, אתם הכי מעודכנים לגבי מצבכם הרפואי, ונמצאים במקום הטוב ביותר להדריך את המטפלים שלכם, אז תפקידנו הוא להציב אותך במרכז תוכנית הטיפול, ולגבש יחד איתך תוכנית טיפול המתחשבת בצרכיך ובשאיפותיך הייחודיות. החלטות משותפות ואפשרות למטפל. המרפאה היום נותנת מענה לכ-150 מטופלים, בעיקר לחולי CF, כ-67 מטופלים שכבר עברו עלינו ועוד כ-20 בתהליך העברה, בנוסף לחולים PCD, Primary Ciliary Dyskinesia, וגם חולי ברונכיקטזיות קשה שיכולים ליהנות מתמיכה וטיפול של צוות רב תחומי. מכאן ולבא, אחרי שכל חולי CF המבוגרים שעד עכשיו טופלו בשניידר יבואו עלינו, נעבור לתהליך אורגני יותר, הפרוס אגב בשנים, בדומה לטרנזישן פלן שמוכר בחוץ לארץ. התהליך יתחיל בתחילת גיל התיכון, ויהיה מתאים גיל וצורך התפתחותי, ויכלול יצירת מודעות למעבר דרך רופאי ילדים והצוות הרב תחומי בשניידר, והתפתחות לעצמאות בניהול המחלה ידי המטופל. נכיר את המטופלים בבית חולים שניידר לקראת סוף שנות התיכון, והמטופלים יבואו אלינו עם שיתוף פעולה מלאה של צוות שניידר בתחילת שנות ה-20 לחיים. אז רק לסוף, אני רוצה להודות לכל צוות הרב תחומי בשניידר ובבילינסון שעזרו בהקמת המרפאה, ובמיוחד לפרופסור קרמר על תמיכתו בפרויקט, פרופסור ויינברג שהגיע מארצות הברית על כל עבודה המסורה והתמיכה, ולכל צוות בית חולים שניידר, פרופסור בלאו, דוקטור מוצפי, דוקטור פרייס, דוקטור מזהב, דוקטור לוין, דוקטור בר-און, דוקטור שטויר, דוקטור פטריק, על השיתוף פעולה המתמשכת. תודה רבה לכם להקשבה.
תודה רבה לדוקטור אשינג על ההרצאה. אנחנו יכולים לתת ממש שתי שאלות או משהו כזה אם יש, ונעבור הלאה. אוקיי. רגע, כמה מושתלים? כמה מושתלים? אני אשמח לשאול. כן. כן, רציתי לשאול לגבי, בדיוק שמעתי עוד מישהו שואל לגבי מושתלים, סליחה שאני בלי מצלמה, אני בנהיגה, אבל גם לשאול לגבי מושתלים והתרופה החדשה, אם יש איזושהי בדיקה, אם יש קשר, שמשהו שיכול גם לתת לנו, וגם שימוש במרפאת בוגרים, בתחומים שאנחנו לא מקבלים במרפאת מושתלים, כמו תזונאית, כל מיני דברים שהם עדיין קשורים ל-CF, אבל אנחנו לא מגיעים, אני לפחות לא מגיעה למרפאת בוגרים, כאילו, מאז ההשתלה. אוקיי, אז אני מבין שאת מושתלת ריאות. כמובן, כן. כן, אוקיי, אז אני לא, אולי אני לא מכיר אותך, אני גם מטפל במושתלים, ביום אחד בשבוע, ואני אשמח להכיר אותך. בעיקרון, אז לענות לשאלתך הראשונה, טריקפטה זה בעיקרון, זה משהו שעוזר לבעיות ראייתיות. פחות מוכר כטיפול במערכות אחרות בגוף. עדיין זה במחקר, ומנסים לעשות נתונים, אבל עד שיהיה נתונים כאלו, יהיה קשה לשכנע את החברה, ורטקס, אבל גם את הגורמים הרלוונטיים, שזה טיפול מתאים לכל חולי CF. אנחנו מקווים שנקבל את המידע בעתיד, ונוכל אז להגיש בקשות לגורמים הרלוונטיים לטיפול גם בחולים CF שעברו השתלה. אבל כרגע אין מספיק מידע לתמוך בזה. לשאלתך השנייה, אנחנו מקבלים הפניות כאילו מהרופאים בבית חולים בלנסון, שמטפלים במושתלי ריאות שהם גם חולי CF, ואלו שרוצים עוברים אלינו באיזושהי מסגרת כזו או אחרת, גם לאנדוקרינולוגיה, גם לדיאטנית, וזה פשוט עניין של ביקוש. אם לא ידעת אז אני מתנצל, אבל את כמובן מוזמנת, אנחנו יכולים להזמין אותך ביום המרפאה שלנו ויכול להכיר את הצוות שלנו. בעיקר רק להבין שאבן פינה של המרפאה זה פיזיו, וכמובן אצלך זה פחות חשוב, אבל כל מה שמסביב, במיוחד אנדוקרינולוגיה, אם יש לך סכרת ודיאטנית לתזונה, אנחנו אשמח לעזור. תודה, תודה רבה. אני אגיע. רציתי לשאול שאלה. הייתה פה עוד שאלה, אבל בינתיים יש שאלה בצ'אט גם, האם יש אפשרות לבוא ממרכז אחר להתנסות במרפאה? בנוסף, אולי משה תוכל לתת דוגמה למה זה סיבוך או מחלות של מבוגרים, ואיך רואים את זה היום כבר עם חולים יותר מבוגרים, שזה משהו חדש. אני חושב שקצת אנחנו לא מכירים את זה. היה לנו מקרה שמיקי או מטופל, מטופלת, שבאיזשהו שלב הגיע למצב שיש לה אבנים בכליות, ולצערנו הגיע למצב שהכליה לא תפקדה. אז ניסינו לעשות כמה דרכים כדי להציל את הכליה, ואז עברנו את האורולוגיה ונפרולוגיה בתמונה, והיא עברה איזשהו בירור מקיף. בסוף של דבר לא היינו יכולים, והיא צריכה לעבור ניתוח, אבל זה דבר שבעיקר לא כל כך קורה אצל ילדים, וצריך את התמיכה הרב-תחומי של אורולוגיה, נפרולוגיה, וגם כמובן אלו שמכירים ב-CF, כדי לבדוק כל אפשרות שיש, לפני שלוקחים איזושהי החלטה שבלתי הפיכה. אז בעצם אבנים בכליות, לאבנים בכליות יש קשר ל-CF, התייבשות, עיבוד נוזלים, אנטיביוטיקה, או שזה פשוט סיבוך ידוע שמסבך יותר את כל העסק? לא, אנחנו עוד, זה נכון שזה קורה עם הרבה אנשים שלא קשורים ב-CF, אבל יש מספר יותר גבוה באחוזים בחולי CF
שצריכים להיות מודאגים לזה. זה נכון כמו שאתה אמרת. עוד שאלות? מישהו? כמו שכולכם במיוט, אז מי שרוצה לשאול שאלה שיעשה המיוט. האם יש אפשרות לבוא באופן חד פעמי להכיר את המרפאה? מבחינותינו כן, אבל אני חושב שיש איזשהו gentleman's agreement בין כל המרכזים בארץ, שכמו שאני לא מבקש מטופל להגיע אצלי, וגם לא מבקשים מטופלים שלנו להגיע אליהם. אבל אני חושב שאם יש לכם את הברכות של המרכז שלכם, אנחנו בשמחה נזמין אותך, אותך, סליחה, לשיחה, להבין מה יש לנו במרפאה, מה יכול אולי להתאים לך. אבל כמובן אנחנו רוצים לעשות זה בשיתוף פעולה עם הרופאים שלך כרגע. יש עוד שאלות? כן, רציתי לשאול, שלום, מתי, כמה אנשים משתתפים במחקר של התריקפת כרגע? אתה שואל אותי? כן. המחקר של התריקפת שהתחיל בשניידר וממשיך בשניידר, זה עדיין חלק מהמטופלים שאמרתי מקודם, שלא עברו עלינו זה בגלל זה. כל החולים שעברו עלינו שמקבלים תריקפת זה דרך הסל, לא דרך המחקר. אני חושב שזה מספר בודדים שעדיין נמצאים בתוך המחקר של תריקפת, נראה לי פחות או יותר בסביבות 10, אבל לא יודע את המספר המדויק. בארץ היה באזור 13 או 14, אני חושב, אבל זאת השאלה שלך, המחקר של תריקפת שהיה לפני כמה שנים לבוגרים? לא, התכוונתי למחקר כרגע של בוגרים. של הילדים? כן, כן, לא, לא של ילדים, שממשיך לשניידר, דוקטור הרצ'ינג ענה לי על השאלה. אוקיי. תודה. בבקשה. יש לנו גם תכף הרצאה לתריקפת, אז תוכלו לשאול גם על זה שאלות. אם יש לכם עוד שאלות לגבי המרפאת בוגרים. אוקיי. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה לדוקטור רשינג.